אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, על מסע הדה-לגיטימציה נגד ישראל, אותם מובילים מי שמכנים עצמם ארגוני זכויות אדם והרשות הפלסטינית, אנו שומעים מדי יום. ההשלכות של מסע הסתה האנטישמי הזה נותן אותותיו גם בדברים הקטנים. היום פורסם כי מושל אזור פריז הורה לבדוק האם סטודנטים ישראלים מאוניברסיטת תל אביב הופלו לרעה לאחר שביקשו לבקר במוזיאון הלובר ובכנסיית סן שפל בעיר ונענו בשלילה. הידיעה פורסמה בעיתון ישראל היום, מצטט העיתון הצרפתי הליברסיון. בצמוד לידיעה זו מפורסמים נתונים מתוך דוח של תנועת אם תרצו, לפי השלושה ארגונים ישראלים, ארגון עדאלה, עתיג'ה והוועד הישראלי נגד הריסת בתים, שקיבלו ברבות השנים מעמד של ארגונים המייעצים לאו"ם והשתמשו בנגישותם לגופי האו"ם כדי להאשים את ישראל וצה"ל בחשדות לביצוע הפרה של הדין הבינלאומי בנושא לחימה וזכויות אדם, באמצעות הבדיחה העצובה שנקראת מועצת זכויות האדם של האו"ם. זה שהרשות הפלסטינית עברה משיטה של פיגועי התאבדות נגד ישראל לשיטה של פיגועים מדיניים זה דבר אחד, אבל היום נחשפנו לשיטה מכוערת, הרחוקה מעין הציבור הישראלי, כיצד ארגונים המשתמשים בשמה של המדינה פועלים בחתרנות כדי ללוות את אווירת האנטישמיות העולמית. וכך, אדוני היושב-ראש, אנחנו לא יכולים לעבור בשקט בעניין הזה. תודה רבה. תודה לחבר הכנסת ביטן.